אני חיכיתי ליום הזה. השעה עכשיו, עוד שנייה 6:40 בבוקר. היום אני סוף סוף, כמו שראיתם בטאמבנייל, אני הולכת לשנות את השיער שלי לגמרי. כל החיים שלי אני עם השיער הזה. אין לי איזה תספורת מגניבה כזאת. אז כמו שסיפרתי לכם בבלוג שלי של המטרות ל-2024, אחת המטרות זה בעצם לעשות תספורת חדשה. אני הולכת לעשות היום כמה דברים בשיער. אגב, רציני שמעניין אותי, תכתבו לי בתגובות מה הדבר האחרון שאתם עשיתם בשיער, או שעשיתם לעצמכם, או שהלכתם לספר שיעשה לכם. שתבינו שאף פעם לא עשיתי איזה משהו קיצוני בשיער, ולדעתי גם ככה זה מהמם, שלא תבינו לא נכון. פשוט אני מרגישה שזה כבר לא מיכל של היום. אני קצת פוחדת שאני לא אוהב את התוצאה חלילה, אז איך אומרים, אני פשוט קופצת למים ועושה מניפסט שיצא מהמם. יאלוש, בוא נעשה כאן טרנזישן ו... מוש מוש! זה הלוק שלי להיום. יש לי נסיעה ארוכה לפניי, אני נוסעת עכשיו לגבעתיים, למגונדרות. אם אתם זוכרים, הייתי אצלהם כבר נראה לי פעמיים, ועשיתי שם החלקת משי, שכמו שאתם רואים עד עכשיו תופסת, אבל היום אני מן הסתם לא הולכת לעשות החלקה. אז יאלוש, בוא נצא לדרך. תראו מי הצטרפה אליי ליום שיער. האמת שרמי הולכת לעשות החלקת משי. צמח לה, אז היא תחדש לה. כן, אני חושבת איזה מטולטל. צריכים לחדש את זה. אני מתה על הטלטלים של רמי. אבל... אני אוהבת אותם, אבל... הם נפוחים וזה... אבל גם עם חלק את יפה. בכל מצב את יפה. תודה. אז זה הכי כיף שנעשה את זה ביחד, וככה לא נשתעמם. בדיוק. הנה, הגענו. יאללה, בוא ניכנס. וואו, הגענו מוקדם. השיער שלך היה פה בערך, נכון? כן, ממש קצר. אז ערך לך מהר? כן. נכון? לגמרי. טוב, מה את רוצה לעשות היום? אני רוצה גם לעשות מדורג, גם גוונים, גם פוני וילון כזה. וגם תוספות. ותוספות. וואו, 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 וואו. תשמעי, אז קודם כל, השיער שלך כאן הוא קצת דלים. נכון. יפה. אז הפוני אמור להיות די יווה, צריך לקחת לה חתיכה גדולה מפה ולשים אותה. אני דווקא הייתי ממליץ לך להפעיל פוני מין חצי מובה כזה שתוכל לקחת אותו לצד. יאללה, נצא לדרך? יאללה, ככה השיער שלי נראה לפני ומעניין איך יצא אחרי. עכשיו אני עושה גוונים. בחיים לא עשיתי גוונים, אז מעניין איך זה יראה עליי. בבקשה, גברת. הורידו לי את החומר של הגוונים שהיה על השיער בערך איזה חצי שעה, וככה זה תפס את הצבע, ועכשיו שטפו לי את השיער וזהו, ועכשיו נמשיך בתספורת שלי. איזה חמוד הכלב. יו, אני מאוהבת. מתוקי פונצ'י. יא, איזה נעים הוא. יא, אוהב אותך. רמי לולה בינתיים מחדשת את ההחלקה שלה. מה עוד את עושה? קצוות? ו... את עושה תספורת? או, נראה בסוף מה יהיה. שתבינו שזה עוד לא הסוף. איזה מהמם זה. יו, אני לא מאמינה שזה השיער שלי. עכשיו אנחנו בודקים את התוספות. מה הכי עתים? סיימנו את החלק של הגוונים, ייבשנו את השיער אחרי שחפפנו אותו, ועכשיו הולכים לעשות את התספורת. בואו, נחפות. זה נראה כאילו סיימתי עכשיו תואר. או הארי פוטר. אני הרמיוני. לבריאות.
עכשיו עוד שטיפה אחרונה, ואז שמים את התוספות. מה, אני אהיה בבלוג של מיכל מצור? כן. עכשיו אנחנו עושים בייבי ליס, וזהו. טוב, עשינו תוספות של 50 גרם בלבד, נכון? אנחנו לא צריכים יותר, לא צריך לפוצץ את השיער במלא תוספות כדי שיעשה לשירה. אנחנו בסך הכל רוצים למלות אותו קצת כדי שיתחיל להתמלות מעצמו. עשינו גוונים מאוד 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 דקים וזוהרים שמתאימים לך. אני עדיין לא שמתי משקפיים. וואי, זה מהמם ברמות. אני לא מאמינה שזה השיער שלי. תודה רבה, אימאלה. זה ממש יפה, תודה. אימאלה, אני לא מזהה את עצמי ככה. אני ממש פחדתי שזה לא יתאים לי, ווואלה, אני מאוהבת בזה ברמות. אני עושה כמו הספרים, שהם תמיד עושים כזה ככה. נכון? הספרים אוהבים לגעת בשיער 1000 פעם. ככה זה מראה את ההברקה יותר טוב. טוב, זהו. את הריץ' שלך. יואו, איזה מהממת. וואי, הוא עשה לך, מה זה יפה. כן. וגם אורנת הרבה שיער. היה לך יותר ארוך. היה לי יותר ארוך. כן, מהמם ברמות. וואו, נשלח. תודה, תחצי גם את, איזה נמרת עלך. היינו כאן כמעט יום שלם. כן, מלא שעות. כן. וואו, מתי הגענו לכאן? ב-10 קצת לפני. ועכשיו השעה עוד 20 דקות 4. אז כן, הגיע הזמן לאכול כי לא אכלנו. לא אכלנו, אנחנו בשריבות. וואו. חומוס, קצת סלט. זה חריף? לא, חריף לא. תודה רבה. התיישבנו כאן באיזשהו מקום שיש כאן פלאפל, שניצל עניינים, בגבעתיים, ממש ליד. ומה הזמן? מזמנתי פלאפל, קובה פטריות. ואני הזמנתי שניצל בפיטה עם כל מיני סלטים ורטבים. וזירו. וואי, איך אני אוכל את זה? רק שזה לא ילכלך אותי. אני צריכה לשים את השיער לאחור. חבל שלא הבאתי גומיה. וואו, שניצל טעים. וואי, אני הולכת להתלכלך בטירוף. זהו, כבר לקחתי. בשביל הדברים האלה, באים לאכול במקומות של פלאפל. מה זה, תפוח אדמה? כאילו הוא לחם מטוגן כזה. זה כמו סופגניה. אחלה דייט סגרנו לנו כאן. תכננו בהתחלה ללכת לאיזה מקום פנסי, ואז אמרנו לא, אין לנו כוח להתחיל לנסוע, עד שנמצא את המקום. כן, ויורד גשם. אמרנו יאללה, בוא נשב כאן ברחוב, נאכל בכיף. נראה לי כדי שאני אפשיל שרוולים. הפיתה נפתחה לי. וואי, אני מאכילה גם את המכנסיים שלי. לא נורא. לכביסה. תאם לי. בנייני עזריאלי בלילה, זה הדבר הכי יפה שיש. רגע, למה אמרתי לילה? השעה עכשיו? 5. פיפי. מתחיל להכשיל. כן, זה נראה כאילו עכשיו השעה, לא יודעת, 7 בערב. ירד עלינו גשם, וכמעט הרס את השיער. כל הדיסרוקים שעשינו. רמי לולה רוצה גלידה, אז נפנק. תכלס, קפוא והיא רוצה גלידה. עכשיו רמי עושה מלא טעימות. איך בוחרים? הופה! מה בחרת? את הקרמל מלוח. תמיד כשאנחנו מסיימות לאכול ארוחה ככה רצינית, אז רמי חייבת לסיים עם קינוח, ואני פשוט לא מסוגלת. אני תמיד אומרת לא. חייבת משהו. כן. ומה שהכי יפה במגדלי עזריאלי זה זה. יחד ננצח דגל ישראל, ורשום על אחד מהם, We Remember, את כל החטופים שעכשיו בשבי החמאס. אנחנו עכשיו על רצפת הקרון. ברכבת. כל הכיסאות, אין מקום.
ותגידו לי איך יצא לי השיער, אהבתם, לא אהבתם, תודה. זה גם אם לא אהבתם, העיקר אני אוהבת. גם אני אהבתי. תודה, גם אני אוהבת את שלך. אני אוהבת את שלך. את אוהבת את שלך? אני אוהבת את שלך. גם אני אוהבת את זה. קצר, אבל בסדר. מה, זה ממש לא קצר? לא, בשבילי, אני צריכה להתרגל עוד. אוקיי. בסדר. אוקיי, הגעתי הביתה, כמו שאתם רואים, הבייביליס ירד מכל הגשמים שירדו, אבל וואי, השיער עדיין נראה. אש על הגולש, וואו. התוספות, תקשיבו, אני לא מבדילה בין השיער שלי לתוספות. כאילו זה נראה ממש טבעי. זה גם לא כואב לי, הייתי בטוחה כאילו שאני ארגיש את הכובד, אבל שמנו בסוף רק 50 גרם ולא 100 גרם, כי לא רציתי שזה יהיה כבד. זהו, די, חפרתי על השיער. יש לי חדשות. אז פנו לגדוד שלי במילואים ושאלו אותנו מי רוצה להתנדב למילואים, לשמור בעוטף עזה על היישובים, וכמובן שהתנדבתי כי אני ממש רוצה לחזור למילואים. אני חושבת שהבנתם את זה כבר עם כל החפירות שלי. ומפה לשם הודיעו לי שההתנדבות הזאת זה צו 8 מן הסתם, ושזה הולך לקרות כנראה ביום ראשון הקרוב. היום יום חמישי, היום 25 בינואר, אז זה הולך לקרות ב-28 בינואר, למשך חודש עד סוף פברואר. אני אעשה מילואים שוב. הפעם יש לי זמן להודיע לכם כזה מראש מה הולך לקרות, כי פעם קודמת אני לא ידעתי מה יקרה, מן הסתם אף אחד לא ידע, זה פשוט קרה בשביעי לעשירי. למזלי יש לי כמה סרטונים שהם מוכנים מראש בערוץ הראשי שלי, שהם יעלו ממש כזה בקרוב, ככה שהערוץ הראשי מסודר. אז מזמינה אתכם להירשם גם אליו, אני אשים לכם קישור שלו בתיבת מידע. אוי, זה מצחיק שאני מקדמת את הערוץ הראשי. וכן, מזמינה אתכם גם להירשם לערוץ הזה, להפעיל פעמון. ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו הלם הלם הלם, כי מה, זה לא הלם? אחרי שאמרתי לכם סיימתי, אבל לא, מסתבר שלא. כן, האמת שאמור להיות לי עוד מילואים לקראת סוף שנה, למשך חודש וחצי, וקיצור, הולך להיות המון המון צבא. אם להיות ממש כנה, קשה לי עם זה שעדיין מתקיימת מלחמה בחוץ ואני לא שם, ובגלל זה היה חשוב לי להתנדב. ויש לי עוד כמה חברים שהבנתי שהם גם התנדבו, אז יש מצב שנהיה ביחד. אז כן, אני מתרגשת לחזור. אני כן מתבאסת, כי אולי אני קצת אעזוב אתכם בוולוגים. אני אשתדל, מבטיחה. אתם יודעים, זה קצת קשה גם להיות פעילה ברשתות החברתיות וגם מן הסתם לעשות את התפקיד שלי. אבל כשהיה לי זמן פנוי במילואים, אני מן הסתם הכנתי לכם תכנים. אני בטח אחפור לכם מלא בסטוריז באינסטגרם, אז לכו לעקוב שם. אני הולכת עכשיו לערוך את הוולוג הזה כדי שהוא יעלה לכם כבר מחר ביום שישי. אני אצא למילואים בהרגשה שנפרדתי מכם כראוי, ולא ככה הלכתי בלי להודיע. אז לא הולכים לישון, הולכים לערוך. אז אני מאחלת לכם רק בשורות טובות, אמן, ושיהיה לכם יום מדהים בדיוק כמוכם. ביי יוש.